ועכשיו לפינתו של דודי פטימר, צדיק מוזיקה עברית, חוקר מוזיקה, מייסד הדודיפדיה וערוץ היוטיוב המפתיע והנהדר של דודי פטימר. שלום לך דודי. אהלן קובי, מה שלומך? נהדר, מצוין. ברכות על השיר החדש אגב. תודה רבה, לא מדברים על השיר הזה. לא, לא, אנחנו מדברים עכשיו על מוזיקה, נוסטלגיה וכו'. Yes. אז היום החלטתי להביא זמר נשמה אמיתי בשם מתי הררי. מתי הררי אולי לא מוכר היום לחבר'ה בגילי, בגילך וכו', אבל הוא נחשב בשנות ה-70 לבאמת אחד מחלוצי מוזיקת הנשמה בארץ, והבאתי איזה שיר שלו, אבל לפני זה אני אספר קצת עליו ככה. מתי בכלל, היום הוא דתי וחרדי וזה, אבל בעבר הוא היה חילוני, גדל בבית מסורתי, ולמעשה הוא התחיל את הקריירה שלו כנגן קלרינט. רוקרים, אתה יודע, בתקופה ההיא סקסופוניסטים ונגני קלרינט נחשבו לפופולרים בכל תזמורת. הוא ניגן בכל מיני להקות, כמו להקת הברקים, בהמשך גם להקת הוואי. ואחרי שהוא שירת בצבא בתזמורת סדנאי השריון, אז היו תזמורות כאלה, הוא פנה לקריירת סולו כזמר, והוא חווה לכל מיני מוזיקאים, בין אם זה אלברט פיאמנטה והרלה קמינסקי, כל הג'אזיסטים הגדולים שלנו. הג'אזיסטים הגדולים, כן. יעקב נגר, זכרו לברכה, אלונה טוראל, קלפטר וכו'. והוא התחיל ככה להקליט מספר שירים. הוא הקליט ב-1976 שיר, גרסה אחרת, לחן אחר לחלוטין, לאדון עולם. שירים כאלה שהיו בסגנון כזה סטיבי וונדר. מה שהלך אז. גדל. אגב, בין השנים 74 ל-77, הוא ניסה את מזלו בלוס אנג'לס, אז הרבה ישראלים נסעו לחול, חשבו להצליח בגדול, וזה היה הטרנד. והוא הקליט למעשה שיר באנגלית שאני הבאתי, אנחנו נשמע תכף בשם I Got a Song, שיר שמרגע ששמעתי אותו קובי, נתפסתי. איזה כיף. זה מילים של בחור בשם ג'ו סאטר, הלחן של קובי יריך, לחן ועיבוד, קובי יריך זה מוזיקאי חיפאי, זה מייק ברנט בשנות הזה, ואחרי זה כשמאטק חזר לארץ, הוא המשיך להופיע וכולי, עד שאיכשהו בעשור האחרון הוא החליט לפרוש מהופעות, והאמת זה לקח לי, יצא לי אמיץ עד ששכנעתי אותו ככה לדבר. לדבר איתו, כן, כי אתה יודע, אנשים שהיום זה לא בפאזה שלהם, המוזיקה וזה, אז יותר תורה וזה, אבל בסוף, אתה יודע, חופרים, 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 בסוף משתכנעים, ואחלה בחור, ואנחנו נשמע את I Got a Song, אבל לפני זה אני חייב לבקש ממך טובה, מוכה ומאזינים לפחות. אני עובד על פרויקט תיעודי מסוים, שעוסק בלהקות קצב, ויש איזה להקת קצב שאני מת, מת להשיג מידע עליה, ותאמין לי, ניסיתי כל דרך אפשרית ולא מצאתי. אז אם מישהו מהמאזינים מכיר להקה בשם נערי הקסם משכונת מוסררה בירושלים שפעלה... נערי הקסם משכונת מוסררה שפעלה בתחילת שנות ה-70. כן, אם מישהו מכיר אחד מהנגנים או משהו, ממש אני יודע אם יוכלו לפנות אליי. תרשמו דודי פטימר ודברו איתו, כי אם הוא ימצא אותם אז הוא... זה באמת חשוב לי. חשוב, יאללה. אז בואו נשמע את מתי הררי, I Got a Song, שיר באמת, באמת, קובי, אתה תעוף עליו. איזה כיף. כבר מתחיל טוב. La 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 I got
the music. You don't need to know the notes, 'cause it's nice and easy. It's all cool and breezy. Anyone can sing this song I wrote. Everybody's got a melody in his soul. Everybody's got a